עכשיו אנחנו בתקופה שחכמנו זיכרונם לברכה קראו לה עקבתא דמשיחא. וכל הצדיקים, הנביאים והצדיקים של כל הדורות ידעו שזה יהיה בדור הזה ניסיונות והתמודדויות מאוד מאוד קשות. עד כדי כך שאומרת הגמרא, שאמרו חכמים, הייתי ולא אחמינה, שיבוא משיח ואני לא יהיה בניסיונות של ערב הגאולה. אבל אנחנו פה, אנחנו נמצאים בניסיונות של ערב הגאולה. מה אנחנו צריכים, איך אנחנו יכולים להתמודד עם זה? אחד ההתמודדויות הקשות, מכיוון שאנחנו נקראים דור של עקבתא דמשיחא הזה, שיש לנו ניסיונות בתוכנו מאוד מאוד קשים. הרבה פעמים אנחנו נכשלים, נופלים, לא מצליחים לעשות דברים טובים, לפעמים גם נופלים בדברים לא טובים, ואנחנו נכשלים. אנחנו צריכים לדעת שהמציאות הזאת היא הזמן והמקום גורם. דור העקבתא דמשיחא גורם שאין לנו הרבה כישלונות. איך אנחנו מתמודדים עם זה כדי שלא ניפול בדעתנו? אומר רבי נחמן, על ידי שאדם מגלה לאדם את רצונותיו הטובים. גילוי הרצונות הטובים זה מתחיל במחשבה, וטוב מאוד שיצא בדיבור, להגיד לקדוש ברוך הוא, אני רוצה את הטוב, אני לא רוצה את הרע. גם אם חלילה נפלת בלא טוב, נדע לך שזה חלק מתהליך הגאולה. לא בהכרח שזה באמת ירידה ונפילה. לפעמים נדמה לנו שזה ירידה ונפילה. ועל כל פנים, ברגע שאדם מגלה לפני הקדוש ברוך הוא את רצונותיו הטובים, הוא אומר לקדוש ברוך הוא, אני לא רוצה את הרע, אני רוצה את הטוב, על ידי זה הרע מתקן, ואדם זוכה שיפתחו לו שערים חדשים. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.